Little black submarines operator, please put me back on the line. Told my girl I'd be back, operator, please. This is wrecking my mind. Oh, can it be the voices call me, they get lost and out of time. הייתי בת פחות מ-10 כשאימא שלי סיפרה לי בפעם הראשונה שהיא הולכת לטוס לחלל. אני זוכרת ששאלתי אותה, בשביל מה צריך לטוס לחלל? היא חייכה ואמרה, בגלל שהוא שם. כשהייתי בת 15, אימא שלי טסה לחלל ולא חזרה. במשך שנה התגעגעתי, התאבלתי, כעסתי. אז מה אם הוא שם, החלל? האם זאת מטרה שבאמת שווה למות בשבילה? אלה לי, אני צריכה אותך על מדים, תדרוך עוד רבע שעה. אפשר עוד שנייה, אם פשוט מקרה לי את הנאום? אין לנו זמן לזה, מצטערת. כך, תקרא את ההמשך. תקשיבי, זה פשוט מדהים. אתה הספק לכתוב את זה. 3 בלילה, נראה. אלה לי, אני הולכת להתלבש. דלי, אפשר תלוש לך רגע? מה זה, שניהם לא עובדים? תבדוק את זה, אני רצה. אני אומר שיש לך רבע שעה. ניסית פעם להיכנס לחליפת חלל? Come on, yeah.